היי קובי, בואו ניכנס ביחד ללינק ונסתכל. נתחבר רגע לניהול. יפה. יש פה טקסט שרץ בדף הבית. עכשיו, כל מה שצריך לעשות זה קצת להסתכל בעניינים. אתה תשנה את הטקסט, ישתנה הטקסט. אתה רוצה קישור, כמו שכתוב, Enter Target Link, אתה יכול להכניס קישור. רק שים לב שזה עם HTTP. אתה רוצה שהקישור ייפתח באותו חלון? רוצה שייפתח באותו חלון. מציג? כן. זה הכל. לוחות בסוף על Submit, וזהו, הכל נשמר. הנה זה נכנס, אתה רואה אותו? מאוד מאוד פשוט. טקסט, לינקים רוצים, ולשמור. זהו.